שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גבינה בשלוש מצרכים. כל כך טעימה שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם 4 ביצים מופרדות חלמון וחלבון, 400 גרם שוקולד לבן חתוך לקוביות, 250 גרם גבינה לבנה, אני בחרתי גבינת פילדלפיה, ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני שמה קערה עם מים רותחים ומעל קערה עם השוקולד הלבן. מניחה כמה דקות ומערבבת לתערובת אחידה. לא לשים בסיר על הגז, אלא אם אתם מוסיפים מעט חמאה או מעט שמנת מתוקה. אני שמה את החלבונים בקערה ומערבלת עד לקצף יציב. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלמונים ואת הגבינה ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את השוקולד ומערבלת לתערובת אחידה. אני מוסיפה את קצף החלבונים בהדרגה ומערבבת. שימו לב, התערובת נוזלית. אני לוקחת 2 ניירות אפייה ומחברת ביניהם. מניחה בצד. אני לוקחת תבנית בינונית ושמה בתחתית 2 ניירות אפייה. אם אתם רוצים את העוגה יותר גבוהה, שימו את הבלילה בתבנית יותר קטנה. את נייר האפייה ששמתי בצד, אני שמה בדפנות התבנית. אני רציתי את העוגה עגולה, לכן שמתי את ניירות האפייה בצורה ישרה. אפשר לשים 2 ניירות אפייה בתבנית. אני לוקחת 2 ניירות אלומיניום ועוטפת את התבנית מהתחתית כלפי מעלה. אני משמנת מעט.
אני יוצקת את הבלילה לתבנית. אני שמה את התבנית על מגש אפייה וממלאה מים כחצי מגובה המגש. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-40-45 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני משאירה את העוגה בתנור עם דלת פתוחה לחצי שעה. אני מוציאה את העוגה מהתבנית ומניחה על צלחת. רצוי להכניס למקרר לפחות כשעה. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. העוגה כל כך טעימה שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.